הלו לכולם, זו מייקי אמטי עם פתיחת קופסה, חיפשתי הרבה זמן את הטרופר הזה, וזה לא שלא מצאתי אותו, אבל מצאתי אותו במחירים יקרים, ופה מצאתי אותו טיפה יותר זול. אחרי התלבטות רבה החלטתי שאני כן אקח אותו, ומי שלא ראה, יש לי גם את הסטייל הזה שהיה של איירון מן וקפטן אמריקה, אז אתם מוזמנים לחפש את הקליפ, את הוידאו. את האמת אני אשים את זה בלינק למטה, אני בזמן האחרון שמה לינקים שמקשרים בין לבין. מי שלא מכיר, במהירות, אני עושה כל מיני וידאוים מגניבים ומשונים, אומנות וגומיות ופימו ופתיחת קופסה ובובות ואספנות, ולפעמים גם על מחשבים ומשחקים, וכל פעם יש לי איזה שיגעון אחר, ועל אוספים ועל כל מיני דברים כיפים. אני עושה אירועים וימי הולדת של גומיות ואומנות שונה, אומנות קצפת, גומיות, פימו, ועוד תחומים, אוריגמי וכולי. זהו. אז, ועכשיו עוד דבר קטן, קטן, קטן. אני רואה הרבה ילדים שעושים וידאוים שמאוד מזכירים את שלי, וקוראים לעצמם, עושים לי גם פינת פתיחת קופסה. חבר'ה, תנסו, אין לי בעיה שאתם עושים את הפינה הזאת, זה בסדר, אבל תנסו להחליף שם, בכל זאת. זה, ככה, פחות נעים שלוקחים גם את השם, לא רק כמעתיקים, אבל גם עוד לוקחים את השם שלכם. אז תמצאו, אני פתוחה שתמצאו שם קצת יותר מתאים, וכו' וכו'. זהו. אז אני אפתח את הצ'ופר הזה. מה שאחד הדברים המעצבנים בארץ, ששמים את המחירים על הקופסה ולא יודעים שיש לקופסה ערך, ומאוד מאוד מרגיז. הצעצועים האלה נכנסו חזק בהרבה מקומות. יש אותם כל מיני ג'אנרים, כל מיני דמויות, יש דמויות שנראות יותר טוב, דמויות פחות טוב. ובמקרה הזה אני כן שומר את הקופסה, וגם את השניים השארתי בקופסה. אבל המדבקות האלה ששמים בארץ על הקדימה בצורה כל כך גדולה ומכוערת, זה קצת מרגיז, אבל מה לעשות. אוקיי, ועכשיו בדיוק עשיתי וידאו על הג'מבו של הסופרגול, יש פה הרבה הפתעות, אז תראו, זה חלק שלישי בסדרה של הקלפים, אז אתם מוזמנים ללכת לראות ולמצוא את זה. אז בואו נפתח. היום שבת, גשם, שלג בכל מקומות, סופה, אנחנו בבית, סקאי ואנג'ל עושים לי פה בלגן קצת. היום התשיעי לראשון, 2015. אורייט, בואו נפתח. קופסה קצת מוזרה, אז אנחנו נפתח אותה בעדינות, כי אני רוצה לשמור אותה. אני גם חייבת להשיג את הדארט ויידה שלו. חייבת, אני לא זוכרת איפה ראיתי אותו. ראיתי אותו במקום אחד, בעבר ראיתי אותו, אבל לא קניתי, ועכשיו ראיתי אותו במקום אחד. הם רוצים שם 100 שקל עליו. אני לא זוכרת איפה זה היה. ורציתי היום ללכת לקנות משהו ממש מיוחד של מלי לפוני, שהגיע לארץ לחנות הזאת שאני קונה את האוספים שלי. אבל גשם זלפות ולא הצלחתי להגיע. מה זה התבאסתי? אני חלמתי על זה כל הלילה להגיע לחנות, ולא הגעתי בסוף. אז קניתי את זה במקום. אורייט, אנחנו פותחים, פותחים, פותחים. עכשיו, בתור צעצועים מפלסטיק, זה סוג טוב. חברים, זה סוג טוב. תשיגו אותם אם אתם יכולים, ותשמרו אותם, וגם תשמרו את הקופסה. מאוד מאוד מומלץ. I'm excited. זה הכל כוחתך אחת. זה מוזר. אוקיי, הוא קצת קשור, אני רואה. רגע. אוקיי. נפתח פה את כל הקשירה הזאת. Interesting. ואם אתם רוצים לראות את קפטן אמריקה, שהוא גם מאוד קשה להשיג אותו, אם אתם רואים את זה באחד מחנויות אצלכם בעיר, תחטפו אותו, כי הוא אחד הטובים בכל הסדרה הזאת. יש כאלה שנראים פחות טוב, וגם איירון מן מירה מעולה. יש גם טענק הירוק שהוא לא הפייבורט שלי, אבל הוא עשוי כל כך טוב, גם עולה 100 שקל במקום איזה 130. כל חנות, ראיתי את הדברים האלה במחירים שונים ומשונים. אבל זה באמת הכי זול. הקודמים היה מבצע לחנוכה, אבל הוא לא היה. וזה עלה לי רק 30 שקל, 2 עלו לי 60. אז זה היה ממש משתלם, אבל עדיין זה יחסית זול לעומת מחירים שראיתי את זה. באמת באמת יותר טוב. לפעמים מוצאים את זה גם בשוק, ראיתי כבר כמה שמביאים את זה בשוק.
בוא נוציא אותו. טרופר. הוא היחיד, אני, יש לי כל מיני דמויות מסטאר וורס, אבל זה היחיד שלא השגתי, אפילו לא בפאנק פופ. הידיים שלו זזות. רגע, אני ארחיק קצת את המצלמה. אורייט. קודם כל הוא עומד, שזה מגניב בטירוף. וואו, ומה זה, וואו, איך אני מבסוטה. הוא מהמם. לוק, I am your father. אוקיי, סורי. אני יודעת, יש לי את התסביך קל. קצת מלוכלך פה בטוסיק. יש לו כל מיני קטעים, אבל מוזר. זהו, אין יותר מדי מה להגיד. מי שלא מכיר את סטאר וורס, אז יש לו חור בהשכלה. גם הבנות, לכו תראו. תראו את הסרטים הראשונים, המקוריים, הישנים. אני חייבת משלושת הסרטים את תשובו של הג'די. ואחרי כמה שנים יצאו הסרטים החדשים, אבל הם כאילו לפני הסרטים. זה כאילו שהוא היה קטן, איך הכל התחיל. והולך לצאת ארבע, הולך לצאת סרט חדש, שנה הבאה. תאמינו, אנשים מחכים לזה בטירוף. ממש ממש בטירוף, יהיה מטורף. בארצות הברית תמיד לוקחים את זה מאוד קשה, את כל הדברים האלה. אהבתי שיש לו את הנשק, הוא באמת אחלה אחלה של צעצוע. הוא בנוי טוב, הרגליים לא זזות. לא, אין זוזה ברגליים, רק בידיים וקצת בראש. זהו, בתור פסל הוא מדהים, הוא אפילו יפה לפייתי לאיזה משרד. כמובן, אם שואלים אותי, לא, אני לא משחקת עם זה, אפילו שהאחייניות שלי מגיעות, או לא משנה מי מגיע מהמשפחה, מהחבר'ה הצעירים, לא נוגעים לי בדברים האלה. זה יותר ליופי, זה לאספנות, זה חלק ממשהו שהתחלתי לפני כמה שנים, ונהיה אובססיה. האספנות של כל מיני צעצועים, מסרטים וסדרות ודמויות ודברים מהעבר. זהו, הוא מנים, באמת שאין לי הרבה מה לומר, חוץ משאני ממש מבסוטית שקניתי אותו, הוא יפה. אני צריכה להשיג את הדארק ויידה שלו. יש עוד כמה דמויות שלהם, אבל הם פחות עשויות טוב. אבל הדארק ויידה עשוי מעולה, וזה, ובעצם הוא החייל של הרע, הוא הרע, כי נקרא לזה חייל רע, של האימפריה, אוקיי? זהו. סטאר וורס. אי אפשר לא לאהוב את סטאר וורס. מקסים, אני עכשיו אחזיר אותו לקופסה, כמובן. כרגע. איך מחזיר את זה? זו שאלה מצוינת. יש פה איזה תסבוך קל. רגע. אחד, שתיים, שתיים. ברור שהוא יפה בלי הקופסה, אבל כרגע הבית שלי כבר צפוף מצעצועים, ואנג'ל מגיע לכל מיני מקומות והוא הורס לי דברים, אז אני קצת מפחדת. אני רק רוצה להראות לכם משהו שנייה. שנייה. קודם כל זה דארק ויידה, מי שעוד לא יודע, אוקיי? הוא התחיל כג'די טוב, הוא לאט לאט הכוח, the force, השתלט עליו לצערנו והפך להיות הרע. בסוף הסרט הוא חוזר להיות טוב והוא מכיר בבן שלו וכולי וכולי, אבל זה too late. זה הקודמים שפתחתי, אז יש וידאו על זה ויש וידאו על זה, אוקיי? אז דפנית תחפשו את זה. אורייט, זהו מי קיימתי, פינת פתיחת קופסה קצרה ונחמדה. אוהבי הסופר גול, לכו תבדקו. ושמתי את הדקו דן סוף סוף. אני יודעת שמלא מבקשים רזן רזן, אני יודעת, לאט לאט אני אגיע להכל. ביי, שיהיה לכם חורף נעים וחם.